שלום לכולם. קרה פעם שהראש מלא ברעיונות, אבל הידיים פשוט לא מצליחות להדביק את הקצב? שהמחשבות רצות קדימה והדף נשאר ריק? אז בדיוק על זה אנחנו הולכים לדבר היום. נצלול לתוך העולם המרתק של טכנולוגיות סיוע לכתיבה, כלים שיכולים פשוט לשנות את כללי המשחק. וחשוב להדגיש, כל מה שנציג כאן מבוסס על המצגת המצוינת של דוקטור בטי שרייבר. אז קדימה, בואו נתחיל. אוקיי, אז מה בתפריט להיום? נתחיל בלהבין את האתגר. מה זו בכלל דיסגרפיה? אחר כך נדבר על הגישה המהפכנית של לעקוף את הקושי במקום להילחם בו. נכיר את שני הפתרונות הגדולים, הקלדה קולית והקלדה עיוורת, נראה איזה כלים יכולים להפוך את התרגול לכיף, ובסוף נקנח עם כמה טריקים לשליטה מלאה במקלדת. יאללה, מתחילים. אוקיי, אז אנחנו מתחילים עם החלק הראשון, להבין את אתגר הכתיבה, את הדיסגרפיה. כי לפני שקופצים לפתרונות צריך להבין מה הבעיה בעצם. אז בואו נשאל את השאלה הגדולה. למה כתיבה, משהו שאמור להיות כל כך בסיסי, מרגיש לפעמים כמו טיפוס על הר? וזו הנקודה החשובה פה. זה לא עניין של לא מתאמצים מספיק או סתם כתב מכוער, ממש לא. אנחנו מדברים פה על תהליכים הרבה יותר עמוקים שקורים במוח. והקשיים האלה, הם יכולים להיראות שונה מאדם לאדם. זה יכול להיות כתב יד שפשוט אי אפשר לקרוא, או כתיבה כל כך איטית, שעד שמסיימים משפט כבר שוכחים מה רצינו להגיד. זה יכול להיות גם המון שגיאות כתיב, כאלה שחוזרות על עצמם. אבל אולי הקושי הכי מתסכל, הוא כשיש רעיון מדהים בראש, והוא פשוט מסרב לצאת החוצה אל הדף. כל הדברים האלה ביחד מציירים תמונה של אתגר שהוא הרבה יותר מורכב ממה שנראה. טוב, אז לכל התסמינים האלה שדיברנו עליהם, יש שם. קוראים לזה דיסגרפיה. וזו לא סתם מילה, זו הגדרה רשמית, הפרעת למידה ספציפית לפי ה-DSM-5. למה זה כל כך חשוב? כי זה אומר שאנחנו מפסיקים לדבר על צריך להתאמץ יותר, ומתחילים להבין שזו סוגיה נוירולוגית. וברגע שמבינים את זה, אפשר להתחיל לחפש פתרונות אמיתיים. ועכשיו לחלק השני, וכאן מגיע הטוויסט. הגישה של דוקטור שרייבר היא לא לנסות לתקן את הבעיה, אלא משהו אחר לגמרי. מה היא, במקום לנסות לפרוץ דרך הקיר, פשוט מוצאים דרך לעקוף אותו. וזו בדיוק הנקודה. המטרה היא לא לתקן, אלא לעקוף. תחשבו על זה רגע. יש רעיון בראש, ויש טקסט על המסך. באמצע יש קושי, מכשול. במקום להיאבק בו, הטכנולוגיה פשוט בונה לנו גשר מעליו. זה שינוי תפיסה אדיר, כי הוא מחזיר את השליטה ואת הכוח למי שכותב. אבל, וזה אבל חשוב, כדי לבחור את הגשר הנכון, צריך להבין איזה סוג של נהר חוצים. בגדול, יש שני סוגים של דיסגרפיה. יש דיסגרפיה מוטורית, שזה אומר שהבעיה היא פיזית, בתנועה של היד, בקואורדינציה, ויש דיסגרפיה לשונית, שבה הבעיה היא יותר בעיבוד של השפה עצמה, האיות, החיבור בין מילים. ההבחנה הזאת היא סופר חשובה, כי לכל סוג יש פתרון טכנולוגי אחר לגמרי. אוקיי, חלק שלישי. אחרי שהבנו שיש שני סוגי קשיים, בואו נכיר את שני כלי האל הטכנולוגיים שמתאימים להם בול, הקלדה קולית והקלדה עיוורת. והנה ההתאמה, שחור על גבי לבן, אם הבעיה היא מוטורית, כלומר קושי פיזי עם היד, הפתרון הוא הקלדה עיוורת. היא פשוט עוקפת לגמרי את הצורך לכתוב ביד. לעומת זאת, אם הבעיה היא לשונית, כלומר קושי עם איות, עם בניית משפטים, הפתרון הוא הקלדה קולית. היא מדלגת מעל כל מה שקשור לאיות וחיבור אותיות. זה ממש כמו מפתח ומנוע, התאמה מושלמת. אז בואו נתחיל עם הכלי הראשון, הקלדה קולית. וזה חברים, זה באמת קסם. הרעיון הוא פשוט, מדברים והמחשב כותב. זהו, כל המחסום של איות, של הקלדה, פשוט נעלם. המחשבות יכולות לזרום ישר מהמוח אל המסך. למי שהאתגר שלו הוא לשוני, זה לא פחות ממהפכה. והדבר הכי טוב, זה כבר נמצא בכל מקום וזה לגמרי בחינם. בעבודה עם וורד זה נמצא בלשונית בית, תחת הכתב, בגוגל דוקס, תפריט כלים, הקלדה קולית, ובטלפון זה המיקרופון הקטן הזה שמופיע על המקלדת כל הזמן. קל, פשוט וזמין לכולם. יופי. ועכשיו לכלי השני, זה שנועד לאתגר המוטורי, הקלדה עיוורת. מה זה אומר? זה אומר להגיע למצב שהצבעות פשוט יודעות לאן ללכת על המקלדת, בלי שצריך להסתכל למטה. זה להפוך את ההקלדה לפעולה אוטומטית, כמעט כמו נשימה. זו מיומנות שפשוט משחררת מהכבלים של הכתיבה האיטית. אז למה זה כל כך משנה חיים? קודם כל, ברור, המהירות. מקלידים הרבה יותר מהר ובצורה מאוזנת עם שתי הידיים.
אבל היתרון האמיתי, הגדול, הוא שההקלדה הופכת לאוטומטית, וזה אומר שהמוח מתפנה. הוא לא עסוק בלחפש אותיות, הוא פנוי ב100% לדבר החשוב באמת, לחשוב, ליצור, להיות יצירתיים. טוב, אז איך מגיעים לשם? איך לומדים את זה? החדשות הטובות הן שזה לא צריך להיות שיעורי בית משעממים. בחלק הרביעי נראה איך אפשר לתרגל ולהפוך את כל העניין הזה למשהו מענה. אז יש ברשת המון כלים מעולים ובחינם. דוקטור שרייבר ממליצה למשל על אתרים כמו סנופי וסנסלנג. מה שיפה בהם זה שהם הופכים את הלמידה למשחק, עם נקודות, שלבים, אתגרים, ככה רוכשים את המיומנות הזו בלי להרגיש בכלל שזה לימוד. ואם רוצים להפוך את זה לעוד יותר כיף, יש כלים כמו ווקי. זה כלי שמאפשר ליצור דמות אנימציה, אבטר, שמקריא בכל רם את מה שכתבתם. זה נשמע קטן, אבל לשמוע את המילים שלכם מקבלות חיים, זה יכול להיות בוסט אדיר למוטיבציה. אוקיי, חלק חמישי ואחרון. אז נניח שכבר יודעים להקליד עיוור. איך עולים לרמה הבאה? איך הופכים למאסטרים של המקלדת? התשובה היא, קיצורי דרך. זו השפה הסודית של המקצוענים. והעצה של דוקטור שרייבר פה היא פשוטה וגאונית. שימו את העכבר בצד ואל תשתמשו בו בכלל. למה? כי זה מאלץ אותנו ללמוד את קיצורי הדרך. וברגע שהידיים לא עוזבות את המקלדת, כל העבודה הופכת להרבה יותר מהירה וזורמת. וכדי שיהיה קל לזכור את הקיצורים החשובים, לדוקטור שרייבר יש שיטה גאונית. חרוזים. תקשיבו לזה. בשביל undo זה קונטרול Z, ואני מתחרט. בשביל copy, קונטרול C, וכבר מעתיק. בשביל paste, קונטרול V, וכבר מדביק. לבחור הכל, קונטרול all, ובחרת הכל. ולשמור, S קונטרול שקט, ואני שומר. איזה יופי, פשוט וקליט, ואין סיכוי לשכוח. וזה מוביל אותנו לשאלה האחרונה, שהיא בעצם כל הסיפור, כי ברגע שהכתיבה מפסיקה להיות מחסום, זה הרבה יותר גדול מפתרון טכני. זו הזדמנות. הזדמנות לשחרר את כל הרעיונות, הסיפורים והמחשבות שהיו תקועים בפנים. אז השאלה היא לא רק איך נכתוב יותר טוב, אלא מה יקרה כשכל הקולות האלה סוף סוף יוכלו להישמע. מה יתגלה לעולם? תודה רבה שהייתם איתנו.